התוכנית ליזמות וחדשנות, איש חינוך שהוא יזם, שהוא רוצה לקדם משהו מעניין, משהו טוב, משהו לרווחת הלומדים, קהילת המורים, מערכת החינוך שלו, לוקח אותו משלב הרעיון ועד שלב הקמת מיזם חינוכי משמעותי בארגון שלו. יש הרבה מאוד מיזמים בכלל במערכות החינוך בעולם ובמדינת ישראל בפרט, ודווקא זה התחום שאנחנו רוצים לעסוק בו, לתת כלים ליזם, הכלים המקסימליים כדי שהוא אכן יוכל להצליח ולהגשים את החזון שלו. אנחנו לומדים מתודות של יזמות, אנחנו לוקחים אותם מעולם ה-Design Thinking, חשיבה עיצובית, מעולם ה-Agile, מעולם ה-Lean Canvas. אנחנו עובדים על חשיבה יצירתית, על שלבים של אפיון והגדרת הצורך, על פרוטוטיפים, לנסות ולחזור שוב ולבדוק מה אתה עושה. אנחנו הולכים ומסיירים במקומות נפלאים, שעושים שם דברים משמעותיים, שיש שם חשיבה יזמית, שיש שם חשיבה חדשנית, מקבלים השראה ממקומות שרואים שם חשיבה אמיתית והצלחות. חינוכיות. וביחד, המיקס הזה יוצר איזושהי מבט על, איזושהי ראייה בשלה מאוד של מהי חדשנות בכלל ומהי חדשנות בעולם החינוך ואיך נכון לעשות את זה. יש לכל אחד הזדמנות להיות סטארט-אפיסט ולבנות ולעשות ולקדם משהו שיש לו משמעות.